שלום לכם ילדים, ברוכים הבאים למופע של לאבטין, כי את המקום של דמויות הפעולה. היום אני מציג בפניכם את דדפול. אם אתם שואלים איפה האריזה, אז סליחה, עדיין שמרתי אותה. הנה היא, כמו שאתם רואים, זו האריזה קלט שמור לסלט. פה הסמל, דדפול, נפל לבטו. כאן סמל, כאן כתוב דדפול. מאחורה אילוסטרציה של דמות, תמונה. כאן עוד דמויות בסדרה, דדפול וביוגרפיה, ופה תמונה של הדמות כזה. ראית הגיל שעושים את זה לכלב? אז הוא עושה, אין כאילו מסתמת. וכאן כל מיני סרטוטים כאלה, בפנים, כל מיני פוזות שלו, אחד עם בוב סוכן הידרה, דמוי פה למטה, טוב, יש כסתת, אבל בואו נעבור לדמות. הדמות של דדפול היא דמות שהוצגה לנו בקומיקס של אקסמן. אלטר איגו שלו זה וייל וייד ווילסון, שחלה במחלה קשה ועקב כך השתתף בניסוי של פרויקט אקס, ואם כך הפך לשכיר חרב עם מסכה והביגוד ובלה בלה בלה. הוא השתתף בהרבה קבוצות, ביניהם האקס פורס וטנדר בולטס, עם הענק האדום שזוכר מאחד הסיכויים אחורה. טוב, אז הצעה קטנה לגבי דדפול. אל תסחו שם. אתם יודעים כאילו, דדפול. אתם יודעים, בריכה מתה. אל תסחו שם. גם כי עדיין נביא, מומלצות בעיקר בקיץ, אבל לא בבריכה הזאת. אוקיי, תמרו את זה? אוקיי, שכחנו לעבור. אוקיי. זו בריכת מתה. בריכה מתה. שמתי את זה בזמן האחרון. טוב, לא משנה. נעבור לדמות. הדמות של דדפול גם מופיעה לנו פעם ראשונה. מופיעה גם בסרט X-Men Origin Wolverine. סרט המקורי, שם שחק אותו שחקן ריי ריילוף. היה שם נוראי, פה סתום, בלי מסכה, צלקות כאלה. חשוי לחלוטין מן. לכן, ב-2016, הולכים להוציא סרט חדש של דדפול, והוא בערך ייראה קצת ככה. למי שרוצה לדעת, אני ממליץ לראות את הסרט הזה, נקווה. תיכנסו גם לאתר הפייסבוק של יגאל, הוא מראה שם את הדמות. תומך בך יגאל. טוב, נעבור לפירוט. קודם כל, הדמות הזאת מבוססת על קומיקס, אז דרמה דמיון פה מושלמת. פה בעיניים, פה יש את ה... נתחיל בראש. רואים פה איזו מסכה כזאת עם עיניים כאלה, כל מיני צלקות כאלה. הוא שכיר חרב, דרך אגב, לא ברור אם הוא של רואים או רעים. אפשר להבין, הוא יהיה עם הרעים, הוא יהיה עם מי שיהיה, העיקר שיתנו לו את מה שהוא, הוא יהיה עם מי שיהיה, העיקר שיהיה לו את ה... מאני. אז המסכה שגם כשאמרתי על כל מיני אנשים שאוהבים את מסכת השק הזאת, כאן זה שהוא איזה צמיד כזה, לא ממש יודע מה זה. כאן יש כל מיני רצועות כאלה של חגורה, מאחור מקום לשים את הקטנות שלו, שנגיע לזה. כאן יש איזו חבילה כזאת עם כפתור מזהב. It's so cool, man. כאן יש רימון סכין שאי אפשר להוציא אותה, יציקה של דמות. פה יש שבזם זהב, רואים פה את השרירים ואת הידיים החטוב שלו. כאן שחור, כאן אדום, יש פה הרבה מאוד שטיפות שחורות. כאן בגב וגם פה. מאוד יפה. בידיים רואים פה את השרירים האהבים שלו. את המפרקים האלה. יש פה שחור על היד ואצבעות הדק. כאן יש גם את החגורה עם הסמל שלו, כל הכיסים האלה שנראים כאילו אפשר לפתוח אותם בעזרת האבזם הזהב הנחמד הזה. עומדים, רואים לו את המכנסיים האדומים האלה. כאן יש הולסטרים לקדחים, אבל תראו למה אני אשתמש בהולסטר הזה בהמשך. גם פה יש קצת זהב, כמו שכתוב, יש שם את האות M נראה לי. נראה לי, אני לא ממש בטוח, גם פה. שימה אם הוא יורד לרגל, פה יש גם את הסכין הזאתי. אתם אולי לא רואים את זה? לא רואים.
את הסכין הזאת, יגאל אמר שזה מאוד יפה, אפשר כמעט להוציא אותה, אבל לא, יש לעבר צורה שחורה שמחברת את זה. שהוא לא גם פה צמיד לרגל, ומה ששמעתי מהחברים, מידידי הטוב יגאל, המנטור שלי אפשר להגיד, כמו אורוון קנובי וויגון ג'ין, שהוא אמר שהרגליים פה קצת הזויות. אני קצת מסכים איתו, שכנראה שהוא לא יש איזו פלטפורמה ורגליים כאלה זויות, או שיש לו פשוט רגליים ענקיות, כי לא נראה באמת שיש לו כאלה רגליים. זה מה שיגאל אמר, אני קצת מסכים איתו במגיע הזה, כי יש לו כאלה רגליים מאוד גדולות. יהיה לו קשה להיכנס לזה לבריכה. יהיה לו מאוד קשה. איך הוא ישחק בבריכה? אני לא מבין. זה מאוד מסובך, אנשים. אז אנא, פיתחו את הלב, ואנא השקיעו מאמצים בשיקום הבריכה המתה. פיתחו את הלב. אוקיי, נמשיך. לקצת ליכולות תנועה. הראש עולה למעלה, למטה, לצדדים, עושה 360 מעלות. קצת הגבלה מצד זה. כן, הולך לצדדים, צורה יפה. משהו שאיגל אני רק רוצה להגיד לך שאולי כנראה הם עשו כמה שינויים כאלה בדמות, הידיים פה יוצאות החוצה. מה שלא היה צריכה, נראה לי. סוף 390 מעלות, קצת הגבלה מצד הרימון הזה, כיפול אחד ביד, סיבוב. מה שלא כל כך אהבתי פה הוא שזה כאילו מסתובב יחד עם היד. זה לא שהיד מסתובבת, זה כאילו הצמיד הזה מחובר אליו ליד, ואז הוא חייב להסתובב יחד איתו. אני לא אוהב את זה, בכלל לא. יש פה ציר באגן שאי אפשר כל כך בגלל, בגלל החגורה הזאת. הרגליים הולכות קדימה, אחורה יש פה ציר, יש פה ציר שכזה שמסתובב, ואפשר להחליט אם מוזיזים את זה קדימה או אחורה או לצדדים. במקרה שלי אני עושה את זה לצדדים. סדר את זה. יש לו כיפול כפול ברגל של... ויהיה עוד משהו שכנראה הוא שם את הלב פה, הרגל מסתובבת ועולה טיפ טיפה למעלה ולמטה מקצת הגבלה בגלל הצמיד. תסיע, יכול התנועה, it's awesome man, לפחות בזה הם השקיעו. לקחו ופיתחו את הלב, תרמו לאיש אשר אין לו די כסף וצריך לזכור את עצמו וצוחק יותר מדי. ונוהג לשבור את הקור, את החלק השני, את הקיר החמישי, בהומור. פיתחו את הלב, ותנו תמיכה לאנשים שזקוקים לעזרה. אני דדפול, חליתי במחלה קשה, קשה להתמודד, אנא מכם. בעזרת אגודה פיתחו את הלב, תוכלו לעזור לאנשים כמוני. אנא, עזרו לי. טוב, בוא נפסיק עם הרגשנות ונעבור לאביזרים, ופה נקבל לא מעט אנשים, לא מעט, לא רוצים לקבל איזה טונה של אביזרים. עכשיו תראה כל מיני דברים. טוב, נתחיל ב... לא, תשיגי לא משותיים, לא משותיים. הוא קודם כל מקבל זוג קטנות כאלה, מאוד מאוד יפות, גמישות, קצת התלכלכו, אבל זה מאוד יפה, כסופות כאלה, מאוד גמישות, יש פה זהב, ידית החומה, ואם מישהו שם לב, יש פה שלוש נקודות זהב שאין בולטות, כדי שהוא יוכל להחזיק יותר מטל. רק מה שלא כל כך אהבתי פה, הוא שהם אולי עשו פה את הידיים קצת גדולות מדי. לכן הקטנה לא תואמת ליד שלה. בגודל המתאים, אבל זה לא כל כך לשנה בשביל זה את נקודות זהב כדי שזה יחזיק יותר טוב. מה שלא שהבנתי שפה היד גם קצת יותר פתוחה מאשר פה, ולכן ככה יותר אפשר. יש לקטנות מקום כאן מאחורה, מאוד מאוד יפה, ממש קול. בשביל זה יש לו קטנות, אבל אין לו מספיק כסף. אנא, פיתחו את הלב. טוב, נעזוב את המצב. הוא גם יקבל שני סכיני סי. כאילו, צבועים בכסף, וגם פה הידיות. אבל פה, קצת קשה להכניס לו אותם ליד. הם גם לא מחזיקים הכי טוב שבעולם. אלו פה עכשיו זה. מחזיק.
רק יכולה נראה אחרי כמה זמן, כי גם פה הידיים לא תואמות לנשק, ככה יש בעיה בהחזקה, אבל נוכל לחיות עם זה. הוא גם מקבל שני אקדחים מגניבים, בשביל זה יש פה את ההולסטרים, אפשר להכניס אקדח אחד פה, ואת האקדח השני שם. מה שלא כל כך אהבתי באוסר הזה, שהוא קצת גדול מדי לאקדח הזה. אולי הוא בעצם יותר מותאם להחזיק את הסכינים, ואז אפשר להחזיק לו אקדח אחד ביד, אבל את זה אני אסביר, אדבר על זה אחר כך. והוא גם מקבל, שימו לב, מקבל את התת מקלע. האמת, יגיד לכם את האמת, זה הנשק הכי פחות מוכר שאני מכיר אצלו, ופה יש זה צבוע בכסף, ויש פה את הידית השחורה. ועם תבלית מעולה אפילו. זה הנשק הכי פחות מוכר שראיתי אותו משתמש בו, ראיתי אותו בכל מיני תמונות עם הסכינים, או עם האקדחים, או עם החרבות, הכרתי אותו הפעם ראשונה בתור דמות לגו, האמת. קשה לו לעמוד עם הרגליים. פתחו את הלב, ודאגו לכך שיהיו לו רגליים מתאימות. להליכה נוחה. פתחו את הלב, עזרו לאלה שזקוקים לזה. טוב, הנה הרובה. זה תת מקלע, הנשק הכי פחות מוכר שלו. ככה אפשר, הוא יכול לראות ולראות ולראות. יש ככה מזה, אוקיי. אני קצת. טוב, זה צבוע בכסף. זה מאוד יפה, יש פה שחור את המקום לשים את ה... יש לו גם פה את זה בצורה כזאת, משהו מאוד יפה, ואפשר לתת לו את זה להחזקה ביד, בשביל זה יש לו אצבע הלד. וזה עוד לא נגמר, רבותיי. דדפול גם מקבל, קבלו, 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 קבלו. טוב, ביי, נפסיק. מקבל גם את הסטנד המדהים הזה. סטנד כזה מאוד מאוד יפה, פה זה איזו מין מדרכה כזאת עם כל מיני תרמילים, זה כל מיני כדורים נראה לי, כאילו זה היה אזור מלחמה, פה אבן, פה נראה לי פחית או רימון או משהו, פה הרבה כדורים על הרצפה, אבנים, סלעים מאוד יפה, וכאן יש את היתד. יש, הוא מגיע גם עם הקיר הזה, שזה קיר שכנראה הוא ספג כדורים ופגיעות, אפשר לחבר את זה ככה. אצלי כל הפעמים הקודמות שניסיתי לחבר את זה, זה קצת מחוזק מספיק טוב, אבל אם כל זה חזק בינו אנחנו תישאר, אז אפשר לשים. הדמות, כמו שאתם רואים, עומדת טוב ולא נופלת. השוואת גדלים. גובהו של דדפול עובר את השבע אינץ'. שקיעו בחוצ'יק די גבוה. להלן הוא ליד וולברין, אחד מחבר ותיקים שהיו בסרט, כי אחרי הכל הוא הופיע את ההופעה שלו בטלוויזיה שלו, בסרט אוריג'ינס וולברין. רואים, יש פה הבדל מאוד עצום, לא נראה לי שזה ככה במציאות, אבל וולברין גם כזה לא באמת כזה גבוה, הוא איזה גמד כזה ננסי. שנתמחה באומנות לחימה. ועוד השוואה האחרונה לפילום טרופר שלי מתוך מלחמת הכוכבים 12 אינץ', מאוד יפה. תכלס הדמות הזאת מאוד מולסת על ידי.